אני ניסיתי עם זה פטאצ'י. בוא, אבל זה... איי, בלבלת, תביא... תראה את סביל דקה. איך שמת? ככה? סגי, זה במקום שלו, ככה. סגי, הוא צריך להיות במקום שלו. אני מחליט, גם זה המתוודעה שלי. לא, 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 שם. המתוודעה הגדולה שלך. שם בבית, בזה שלי. מה? סגי, אתה... סגי! אתה יכול לעזור? רגע, אני אראה לך איפה זה יהיה עכשיו. איפה? כאן זה במתוודעה שלי. כאן זה המתוודעה שלי. אני אביא לך מתוודעה שנבוא הביתה. אולי אני אחפש לך איגר המתוודעה שלי. התור, אין בעיה. אני אתמתם. אתמתם שהוא יכתוב. אתמתם מה שכותב. תקפידו אותי נסוי לכל הליד? בתניחה להליד, זה בדיעד. בדיעד עבודה. בסדר חללית! זה ממש זד לתקוע את זה